שלום לכולם, אנחנו כאן בפודקאסט גאווה בניקולודיון. שמי ספיר ברמן ואיתי כאן סלין, שאני כל כך מתרגשת לפגוש. שלום סלין. שלום רב. אז תספרי לי קצת, בת כמה את, מה התחביבים שלך? אז אני מוזיקאית, אני יוצרת וכותבת מוזיקה, אני כותבת שירים, אני מלחינה, אני שנה במגמת מוזיקה בכפר הירוק, ואני גם זמרת. וואו. אז אני מחר בת 16. מזל טוב. תודה רבה. מזל טוב. איזה כיף. ואיך את חוגגת? אני עומדת להזמין מלא דברים מכל מיני אתרים. אני מצאתי לעצמי רשימה של בגדים שאני חייבת עליי. איזה כיף. וואו. אני גם חוגגת עוד יומיים יום הולדת. אני בת 29 ואני כל כך מתרגשת לחגוג את היום הולדת הזאת. אז זה עם הבת זוג שלי, עם אשתי, שאנחנו הולכות לנפוש וליהנות, ובאמת... מזל טוב. לגמרי, לגמרי. אז ניקולודיון הזמינו אותנו לעשות פה שיחת נשים, טרנסיות, חזקות, משמעותית. ספרי לי קצת על התקופה של לפני היציאה מהארון. לפני היציאה מהארון זו הייתה תקופה מאוד מעניינת. למה? כי אני באמת לא כל כך תקשרתי עם אף אחד. לא כל כך דיברתי, אני בגיל שנתיים וחצי הובחנתי על ספקטרום האוטיסטי, ובכללי הייתי יותר בעולם העצמי שלי, כותבת סיפורים קצרצרים על דמויות שאני אוהבת, אבל רק אני עם עצמי בדרך כלל. אז ובגיל 8 אני לאט לאט התחלתי להבין שמשהו קצת שונה אצלי. אני עד אז הכנסתי את עצמי ל-relationships עם בנות, אמרתי, יש לי קרש עלייך, בואי נהיה זוג. ואז היינו זוג. זה היה מוזר להלאה, ואז אני לאט לאט הבנתי... שחיקה, את מהממת. תודה, כמעט. ואז לאט לאט הבנתי ש... את האמת, בנות זה פחות הקטע. אני הבנתי שלאט לאט אני יותר נמשכת לבנים. ואז אני הייתי בת 8 אז לא ידעתי שצריך לצאת מהארון, שצריך זה. נכון. ואת האמת שלא כל כך צריך. אם אין באמת צורך משמעותי של לשמור את זה, אז למה? ואם את בדרך משתפת, אז כאילו... אין איזשהו צורך לצאת מהארון, אבל את יכולה להבין שיש נערים, נערות, אנשים בגילאים מבוגרים יותר שסוחבים עם עצמם סוד. זה אני מבינה. שהם צריכים בסופו של דבר לבוא וכן לצאת מהארון. כן. אז איך היו התחושות של, האם סיפרת? לפחות אז אני פשוט הכנסתי את זה כל שנייה בשיחה כדי לוודא שההורים שלי ידעו. אמרתי, כן, אני מתה על בנים, זה כי אני גיי. והם הבינו? כן. כאילו, אמרת אני גיי, כאילו, כן, וזה מבחינתם... כן, מה... סבבה. אוקיי. אני הבנתי, כאילו, כמה שנים אחרי זה אני הבנתי שזה פשוט היה obvious. זה היה ברור שאני לא כל כך סטרייט. אוקיי, אוקיי. כן. ואז היו כמה שנים של לשאול את עצמי שוב, מה אני באמת אוהב, כאלה דברים. ובערך בגיל 12 נפלה הקורונה. ואז, כמו הרבה אנשים בקורונה, גם התפתחה התקופה של זה לא רק בן ובת. ואני התחלתי לחשוב, אולי אני באמת נכנסת לתוך זה, אולי אני באמת לא בהכרח בן. אז וואו. התחלתי להתנסות עם כל מיני דברים, התחלתי לבקש שיפנו אליי באתם הם, התחלתי עם כל מיני תגיות, דמי בוי, איי ג'נדר, כל מיני. מהמם. ופשוט לאט לאט התנסיתי. זה הזמן שכביכול חקרת את עצמך וניסית להבין מה נכון, מה מדויק לך. אני יכולה לשתף אותך שאני בגיל 5 הייתי בגן, הייתה מסיבת יום הולדת לאחד הילדים, וכל הרגע הזה שההורים מתקבצים ביחד, אני זוכרת את הגננת הוציאה אקורדיאון, התחילה לנגן, ושרים את השיר היום יום הולדת, היום יום הולדת, ובידיים מוחים וברגליים רוקים, וכל פעם שמגיעים לקטע של הרגליים, אני לא שומעת את השיר, לא שומעת את המילים, כל מה שמעניין אותי זה למה אמהות נועלות עקבים והאבות נועלים נעליים שטוחות. רציתי לדעת אם אני ביום אחד מן הימים אוכל גם לנעול עקבים. רציתי את זה בשביל עצמי. עוד לא ידעתי שצריך לצאת מהארון עם מחשבה כזאת. עוד לא ידעתי שזה לגיטימי בכלל לחשוב את זה. אבל הבנתי, ממש הבנתי, שאם אני אביע את הרצון הזה, החברה לא תקבל אותי. הבנתי כבר בגיל צעיר שאם אני... ארצה להראות סממנים נשיים, לא יקבלו את זה בלשון המעט, לא יקבלו את זה טוב. לא יבינו את מה אני רוצה
אולי יענישו אותי, אולי ילעגו לי, אולי יצחקו עליי, אבל זה משהו שאני רציתי. וכשגדלתי, הגעתי כבר לגיל 13-14, כבר הייתי לוקחת את הנעליים של אמא, וכשהם לא היו בבית, הייתי הולכת בבית עם הנעליים של אמא, והרגשתי כל כך טוב עם עצמי, בלי שאף אחד ידע. ובגיל 16-17 כבר, שהתחלתי עם עצמאות כלכלית, התחלתי לקנות לעצמי נעלי עקב, ושם זה כבר הייתה איזושהי הבנה, שלא הבנה שאני אישה, הבנה שאני אוהבת נעלי עקב. אבל עדיין עולה השאלה, אולי נוח לי בזהות הזאת, עם עזיפים, שיער קצר, אולי נוח לי בזהות הגברית, אבל אני אוהבת נעלי נשים. כל השאלות האלה הן בעצם מובילות אותנו לדייק את עצמנו. ומה שאת מספרת זה שחקרת את עצמך, שדייקת את עצמך, עשית הכל כדי להבין מי את. ואני המשכתי עם השאלות האלה. אגב, איך היית במידה של אמא שלך בגיל 14? אני, מעט גיל 12, אני איזה שתי מידות מעליה. אני לא, מה המידה של אמא? אמא שלי 39-40. אמא שלי קטנה יותר. את מבינה? אז אמא שלי 39-40, בגיל 14 עוד נכנסתי לחץ, כן? זה לחץ. ברור. אבל עדיין הצלחתי, הרוחסן לא נסגר, בוא נגיד את זה ככה. וגם לא יצאתי עם זה החוצה, זה היה בשביל ההרגשה שלי הפנימית. וכשגדלתי, הגעתי לגיל 21, 22, יותר חקרתי, יותר למדתי, הבנתי מה מדויק לי, הבנתי שאני רוצה שיער ארוך, הבנתי שאני רוצה להתאפר, הבנתי שאני רוצה להראות יותר סממנים נשיים על הגוף שלי. ואז בגיל 26 החלטתי שזהו, וגם הזכרת את תקופת הקורונה, אז כן. איזה תקופה הזאת? זו תקופה מעניינת מאוד. לגמרי. אני באמת נכבטתי אל הכלים, כפי שאומרים, ופשוט חייתי ככה ודיברתי עם אנשים באינטרנט, היו לי מלא חברים אינטרנטיים, שאני פשוט שיחקתי את עצמי כדמויות אחרות. גיימרית? את גיימרית? כן. כן? קצת. איזה משחקים? כל מיני, לא משחקים כאילו עם אנשים אחרים בדרך כלל, אבל ספלטון, דנגנרונפה אני מאוד אהבתי אז, מדהים. כל מיני דברים. וואו. אני לא מכירה כלום, אני יודע לשחק פיפה. ברור, ברור. אני רק פיפה. אני מבינה, גם האחים שלי כל הזמן פיפה. נכון, כאילו. אני יכולה להבין את הפיפה דווקא, זה פעם כשהייתי משחקת בזה, זה היה ממש כיף. זה דיבור רציני לשחק פיפה, זה יש שם קבוצות ובניית קבוצה ובניית שחקן, אני בטוחה שגם במשחקים שאת שיחקת יש הרבה ברור, עניין. ברור. ואז תספרי לי כאילו, איך החלטת שעכשיו זהו? כאילו, אני אומרת את מי שאני. אז תקשיבי, אני, עד אז אני חשבתי שאני אומרת את מי שאני, כי אני כל הזמן דיברתי על זה. כל הזמן לא הפסקתי לדבר על זה, אבל מסתבר שאני פשוט דיברתי סינית מול אנשים. הם לא הבינו דבר ממה שאני אומרת. עליהם קשה לתפוס את מה שאת אומרת, כי זה לא מתכתב עם התכתיב החברתי. לא, חכי. Okay. הם אפילו לא הבינו מה אני אומרת. הם לא הבינו מה זה דמיבו, הם לא הבינו מה זה אי-ג'נדר, לא הבינו מה זה לא בן, לא הבינו מה זה לשון פנייה. זה עדיין חדש. אשכרה. זה היה כאילו, והחברים שלי היו אין. הם הבינו. כן, יש לי ידידים, הם משתמשים בלשון הם, שהם גם עברו את זה תוך כדי. אז כאילו, אנחנו כל הזמן... ואיך הם קיבלו? הם כמובן קיבלו בידיים חמות. כאילו חיבוק חם ו... ברור. איזה כיף, איזה כיף שיש את התמיכה הזאת. ופשוט לאט לאט אני הבנתי ש... תוך כדי שהמשפחה שלי התאקלמה מזה, ושאני התאקלמתי, אז התחלתי להגיד לעצמי, טוב, בואו נתחיל מחדש. יפה. לא חייב גבר, לא חייב כלום. בואו נתחיל מחדש. וואו, את מהממת. דפרק, ובואו נתחיל לכתוב. כן. כי אם כבר הגדירו לי מחדש, כי אם כבר הגדירו לי קודם, אז מה אני צריכה את ההגדרה הזאת? לגמרי. אני עברתי משהו, אני מתחילה דפרק עם החיים שלי, ואני רוצה אותו ריק. איזה חכמת. וואו. ופשוט אני התחלתי, אמרתי לעצמי, את האמת אף פעם לא באמת השתמשתי בלשון היא. כל הזמן זה היה שטעו, שחשבו שאני בת, אבל הייתי בן. כן. מה שהחברה ראתה, ראתה בן. וביקשתי מכמה מהחברים הקרובים שלי להתחיל להשתמש בלשון היא. ואמרתי לעצמי, זה נוח, זה כיף, זה נעים לי. את מרגישה הרבה יותר comfortable. זה הרבה יותר כאילו nice. אשכרה. זה לא סתם he, but with an asterisk, עם כוכבית. לא. זה ממש מגדיר אותך. פשוט she. איזה כיף. ואז אני בדיוק אחרי כל המשבר הזה רציתי ממש לטוס לאמריקה. יש לנו משפחה באמריקה שאנחנו טוסים כל איזה, לא יודעת כמה, כל כמה שנים. אני מצטרפת, כן? ברור, את חייבת. פעם הבאה אני מצטרפת, טוב? תוציאי ויזה ובואי. אוקיי.
וכאילו, ושם, אני עדיין הייתי במערכה הפסיכולוגית, הייתה לי את הפסיכולוגית איתי, כל שנייה מתקשרת, ואז אני קמתי יום אחד, אני לא יודעת איך להסביר את זה, אבל פשוט קמתי ואמרתי, טוב, אולי אני בת, אולי, ואמרתי לעצמי, רגע, זאת החלטה ענקית. נכון. העולם האחר לא יודע שהתחלתי דף חדש, לא יודע שאני ריקה. צריך כאילו לגשר לו את זה. נכון, אז אני צריכה קצת לחשוב על זה כדי לוודא שאני לא סתם אומרת משהו. וואו, את כל כך חכמה, אלוהים שיעזור לי. וואו, וואו, את מרגשת אותי כל כך. תודה רבה. צמרמורות, צמרמורות. זו תובנה כל כך עמוקה של זה מה שאני חווה, העולם לא מבין. צריך לעזור לדברים להתקרב. תמשיך, את מהממת. אני חייתי 14 שנה בלי בכלל שיהיה לי אכפת מהעולם האחר. ואז כשהעולם האחר יצא נגדי, אז אמרתי, מה, לא עשיתי כלום. אז אני הבנתי שאולי אני באמת צריכה קצת לדבר איתם. לגמרי. ולהבין מה אתם חווים. אז שבוע שלם בין קניות ובין נופשים, אני חשבתי עם עצמי וישבתי ואמרתי, מה זה נשיות? מה אני רוצה בי? מה אני אוהבת בי? מה, האם אני אישה, האם אני זה? לדוגמה, אנחנו נדבר על זה אחר כך, אבל הבחירת שם זה היה משהו מאוד מונימנטלי. לגמרי. זה היה קטע של, וואו, אוקיי, אולי אני באמת צריכה את השינוי הזה, אולי זה באמת מה שאני מרגישה בו. ואז אחרי איזה שבוע של מחשבות, אני פשוט דיברתי עם פסיכולוגית שלי, ואמרתי לה, אני רוצה לצאת בפני המשפחה שלי שאני טרנסג'נדרית. היא כמובן חיבקה בידיים גדולות, כמובן הייתה שם ממש, היא אמרה, כן, ברור. איזה יופי. והיא הסבירה לי איך יותר לדבר איתם, ואיך יותר, במקום להגיד, סתם להניח על השולחן, אני טרנסג'נדרית, תחיו עם זה. אפילו שזה מה שעשיתי בסוף. בסוף אמרתי, היי, אני סלין, תקראו לי באת, ו... אני אישה. אני אישה. אבל כן. כמובן שהיא עזרה לנו להתאקלם לזה קצת. איזה יופי. וכן, תאמת, איך הייתה ההתאקלמות שלך? אז אצלי זה גם קרה בתקופת הקורונה, ואני הבנתי שאני הולכת להטיל פה פצצה. כי בתור גבר, הייתי גבר מצליח. אם זה בכדורגל, אם זה בחיים, אם זה בזוגיות, אם זה עם חברים, הכל ראו כלפי חוץ, גבר מצליח. ואני הבנתי שאני הולכת להטיל פה פצצה, על ההורים שלי. הראשונים שסיפרתי להם, זאת הייתה אמא שלי ואחר כך אבא שלי. וזה היה בתקופת הקורונה. באתי אליה וסיפרתי לה ואמרתי לה, אני רוצה להיות אישה. והיא נתנה לי חיבוק כל כך גדול, חיבוק חם ואוהב. ואחרי תקופה של 26 שנים שאני מסתירה סוד, בפעם הראשונה שאני אומרת את זה, פעם ראשונה אני מוציאה את המילים האלה מהפה, אומרת, אני רוצה להיות אישה לאימא שלי ומקבלת חיבוק כאשר, את זוכרת, חשבתי שזהו, יקרוס עליי עולמי. פתאום אני אקבלת חיבוק וגם סיפרתי לאבא שלי והוא הביא לי חיבוק. וזאת התחושה הכי טובה שאפשר, שאני הולכת בדרך טובה, שאני הולכת לעשות את עצמי מאושרת ויש לי הורים תומכים. ושמעתי שאימא שלך היא לביאה. היא לביאה? אימא שלך לביאה ברמות מטורפות. שואגת, השיער שלה נראה כמו של אריה. ממש, ואימא שלי לביאה מטורפת, ואני חושבת שהתמיכה של ההורים בילדים שלהם, וזה לא משנה איזה החלטה הילד קיבל או הילדה קיבלה, זה ממש לא משנה. עצם העובדה שהילדה רוצה לחיות כך את החיים שלה, ההורה מצופה ממנו לתת חיבוק ותמיכה. הוא תמיד יכול לתת איזושהי הערה בונה, הוא תמיד יכול לתת את האינפוט שלו לסיטואציה. אבל זה מה שאנחנו קיבלנו, את ההחלטה הזאת קיבלנו על עצמנו, אנחנו צריכים חיבוק הרגע. וזה מה שקיבלנו. ואיזה ביטחון זה נותן? האמת שכן. אני אגיד לך, אני חייתי עם זה 3 חודשים, רק סיפרתי לחברים הקרובים ולמשפחה הקרובה. ואחרי שסיפרת לאמא? אחרי שסיפרתי, אני סיפרתי לאמא, אבא ולאחד האחים שלי, בדיוק בחדר המלון שהיינו. אוקיי. ובדיוק כשאנחנו מצפים שאח השני יגיע מהטיסה. אוקיי. אז זה הטיל פצצה, ואנחנו אומרים עכשיו ללכת לאוטלט ולעשות שופינג. הלך השופינג. לא, אל תדאגי, היה שופינג, הוא היה מאוד לחוץ. היה סטרס באוויר. היה סטרס. רגע, ובשופינג הזה מה קנינו?
אני לא זוכרת. לא זוכרת. אני לא חושבת שאני קניתי כלום. לא, זה לא היה איזה סמלות ופיגוד נשים. החצאית הראשונה שלי זה היה בכמה חודשים אחר כך. וואו. אבל בכל מקרה, אז 3 חודשים אני פשוט חייתי עם זה עם החברים הקרובים שלי. ויום אחד אני ישבתי עם אותם ידידים שאמרתי לך, שהם ממש קרובים לליבי, קוראים להם גריי, והם מתוקים, מתוקים, מתוקים. וואו. והם פשוט אמרו לי, סלין, את חיה עם זה לבד. למה מגיע לך שיכירו אותך? לגמרי. מגיע לך שיקראו לך סלין, ושתרגישי בנוח עם מי שאת מדברת. וואו. ואני אמרתי להם... איזה מהממים הם? מהממים בטירוף. וואו, זה גם משהו שאני מדברת עליו ביום יום שלי, של האנשים והחברים שצריכים להיות שם, ולהבין שהם תומכים בנו, גם כשטוב וגם כשרע. וכשאני שומעת על הידידים שלך, הם פשוט היו שם בשבילך. בשבילך, בשביל סלין. וזה מרגש אותי לדעת שאת בוחרת באנשים הנכונים לצידך, ואת עושה לעצמך רק טוב. כן. תגידי לי רגע, איך בחרת את השם סלין? זה סיפור. אז כמובן שעדיין הייתי באמריקה, ואני חזרתי בדיוק מיום שלם של מסעדות ושופינג וזה, והיה לילה, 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 ואני הייתי במכונית עם 3 דמויות הנשיות הכי חזקות בחיים שלי. אוקיי. דודה שלי, בת דודה שלי ואימא שלי. וואו, אני כבר מרגישה את הפצצת אנרגיה שיש באוטו. כן. לא הייתם צריכות לתדלק, נכון? לא, אל תדלקו. הם תדלקו את האוטו. כן. וואו, נו, נו. התדלוק היחידי שהיה צריך זה ה... truth or dare שלנו. שתפי אותי עוד. ובשלב מסוים פשוט הם נרדמו, ואני נרגעתי ואמרתי, רגע, אם אני באמת עושה את השינוי הזה, ואני כל החיים שלי לא סבלתי את השם הקודם שלי, לא משנה מה, לא משנה מה, היה לי שם אחר. הדד נאם שלנו, כן. הוא שלנו. מחוק. זה מזכיר לנו את העבר, זה לא שלנו, זה לא קשור אלינו, הדד נאם שלנו שישאר שם. יש סיבה למה הוא דד. שאף אחד לא יזכיר לנו את הדד נאם שלנו, לא התקשורת, ולא החברים, ולא המשפחה. מה שקראו לנו זה לא שלנו, אנחנו בחרנו לעצמנו את השם. נכון. אוקיי. ופשוט כל החיים שלי, אני לא רציתי את השם שלי. אוקיי. אני רציתי פרד, אני רציתי קינג 64, רציתי כל דבר שהוא לא זה. מה, באמת? ואמרתי לעצמי, איך אני יכולה לבחור שם? אני לא היה לי תינוק אף פעם, לא היה לי זה, אני לא יודעת איך בוחרים שם. יו, אני מתה כבר לספר לך איך אני בחרתי, תמשיכי. אל תדאגי. את נותנת לי שם טיזרים, תמשיכי, נו. אז פשוט אני חיפשתי בגוגל, cute European names for girls, שמות חמודים לבנות אירופאיות. ופשוט גללתי שם, וראיתי כל מיני שמות. ואוליביה, זה זית, אוליב, מה אני קשורה? ואז ראיתי סלסט. שזה הזכיר לי דמות ממשחק שאני אוהבת, ואמרתי, סלסט, משהו אלגנטי, מחושף, אבל כבד. למה, כמה אותיות זה סלסט? זה 15? ואז אני ראיתי מתחת לזה בדיוק סלין. סלין כמו סלין דיון, עם סי. אותה משמעות, סלסטיו, מחושף. למה לא? מדהים. למה לא? פתחתי ישירות בנוטס שלי, וכתבתי, היי. I'm Celine. Wow. Oh, this is my friend Celine. איזה צמור מורי. She's really cool. והתחלתי פשוט להתכתב עם עצמי כאילו מדברים עליי. וכאילו אני מדברת כסלין. ולאט לאט הבנתי ש... בחרת לעצמך שם. That's the thing. וואו. Wow. זה הדבר שהייתי צריכה. איזה כיף. הדבר שאני צריכה בשביל שיהיה לי זהות משלי סוף לגמרי. סוף. לגמרי. השם שלנו הוא הולך לפנינו. כן. ומה שאת עושה זוכרים את סלין. ואיפה שאת מוציאה ציון 100, זה סלין הוציאה 100. ואיפה שאת מצטיינת במוזיקה, זו סלין. והשם שלך הוא החותם שלך. וזה מה שאת משאירה בעולם, זה מדהים. רק לפני שאת מדברת על שלך, יש לי גם שם שני שאני בחרתי. אוקיי. שהוא עוד יותר מעניין. אני, כמה חודשים אחרי שיצאתי מהארון, אמא שלי סיפרה לי ש... כאילו, היא הזכירה לי שיש לי 2 אחים גדולים, 2 בנים, גברים. ואז יצא... לכאורה. הכל לכאורה. נכון, צדקת. הכל בספק. ואז יצאתי אני. ואז היא אמרה, מה, עוד בן? והיא שמחה כל כך שאני בת. יש לה ספר בשידה שלה ליד המיטה, שכתוב תמיד רציתי בת. הסיפור שלנו אותו דבר, תמשיכי, נו, נו. תקשיבי, ואז היא אמרה לי, אם היית נולדת נקבה, הייתי קוראת לך בל. אוש, אוש, את גומרת אותי. בל? זה השם הכי יפה ששמעתי ever. וואו. ואיזה 9 חודשים אני פשוט ישבתי עם עצמי ואמרתי,
לא, למה אני לא בל? למה אני לא בל? למה אני סלין? למה בחרתי סלין? ואז יום אחד נפל לי הסימון. יש כזה דבר שם שני. לגמרי. לגמרי. יש כזה דבר שם שני. לגמרי. אם אני כל כך אוהב את השם הזה וזה כל כך חשוב לי, כי זה מה שאימא שלי רואה. זה מה שהיא אמורה לראות. וזה מה שאני רוצה שהעולם יראה. לגמרי. שזה לא רק סלין החדשה, שיש גם את בל, שהיא הייתה אמורה להיות פה, והיא הייתה פה. וואו, וואו את. אז עכשיו אני לא סתם סלין אוזלבו, אני סלין בל אוזלבו. לא, את מטורפת, את מבינה את זה שאת אישיות מדהימה, יש לך כוחות עצומים, את וואו. אז אני, אחרי שסיפרתי לאמא שלי וסיפרתי לאבא שלי, הרגשתי שנולדה ילדה, שנולדתי מחדש. ועשיתי מה שעושה כל אמא שנולדת לילדה. פתחתי את אתר מטרנה. וחיפשתי לעצמי שם, וחיפשתי וחיפשתי ופתאום ראיתי את השם ספיר, והשם ספיר מאוד התכתב לי עם השם הקודם שלי, עם האות S והסה וסה וג ו-P ועם האות י, והערך הנורמולוגי של הדד ניים שלי 8, והערך הנורמולוגי של ספיר זה גם 8. גם שלי זה 8? גם 8. ואז אני אומרת, מצאתי לי שם, מצאתי לי שם, איזה כיף. ואז באתי הביתה, אמרתי לאמא שלי, היי, מהיום את קוראת לי ספיר. זה היה קצת מוזר, אני חייבת להודות שזה היה קצת מוזר. זה קצת מוזר להגיד, את קוראת לי. ישירות ככה, זה קצת... לגמרי, אבל היא לגמרי לא חששה מזה, ואמרה לי, תקשיבי, את הולכת לתעודת זהות שלך, את פותחת אותה, את משנה על השם ספיר, ואת מוסיפה לעצמך את השם שאני רציתי לקרוא לך אם הייתה נולדת לי ילדה. אחד לאחד הסיפור אותו דבר, שלי. אותו דבר. והיא אמרה לי, אני רוצה שתקראי, שתוסיפי את השם גיא. אז קוראים לי ספיר גיא ברמן. איזה שם חמוד. וואו, וואו, אני לא מאמינה כמה הסיפורים וואו. שלנו דומים. אחד לאחד. יש, איזה כיף. That's crazy. וואו, לגמרי. וואו. אני חושבת שאנחנו בתור נשים חזקות, נשים טרנסיות, הייתי רוצה שנייה שתנסי להגדיר לי איך את רואה נשיות. איך את מתייחסת למושג הזה. איזה שאלה, וואו. את האמת ששאלו אותי זה כמה פעמים ואני לא כל כך הצלחתי להיות פינפוינט. נכון. אבל אז אני הבנתי, רגע, לנשיות אין הגדרה מסיבה כלשהי. נשיות זה דבר אינטימי וסובייקטיבי לכל אחת ואחד. לגמרי. נשיות זה רק מה שאני אומרת שהיא. נכון. ויכולה להיות כל דבר. לגמרי. אבל זה רק מה שאני אומרת. אם זה מהעקבים שלך או מהעקבים שלי, נכון. או אם זה מאיפור. ואז אני הבנתי, רגע, עד כמה שנשיות זה דבר חזק ודבר מחזק, ואני אוהבת להרגיש ככה, למה אני צריכה שזה יקביל אותי? לגמרי. למה אני צריכה לחשוב רק עם חזה ועם עקבים ועם איפור? למה אני חייבת? נכון. מי מחייב אותי? מי יגיד לי, לא, סלין, את עושה משהו לא נכון? מי נכון. יגיד לי? במקרה הזה, אין נכון, לא נכון. את מגדירה בדיוק מהי נשיות לעצמך. ולפני כמה ימים הייתי בהרציתי, ואז בסוף, הזמן לשאלות, מישהו שאל אותי, תגידי, אני לא מבין מה זאת אומרת. את כל הזמן אומרת, רציתי להיות אישה, אני רוצה להיות אישה. מה זה התחושה הזאת? ואז נכנסתי איתו, אמרתי לו, עזוב רגע גברים, עזוב נשים, עזוב תכתיבים חברתיים, בוא נשים הכל בצד. ספיר, כספיר, רצתה לילון עקבים. ספיר, כספיר, רצתה שיער ארוך, רצתה להתאפר, רצתה בגדים צמודים, רצתה חזה. החברה מגדירה את זה כדברים של נשים? אוקיי, אז אתם רואים אותי כאישה. אני לא רואה את עצמי ככה, אני רואה את עצמי כספיר המאושרת. כספיר שרוצה לחיות. החברה רואה אותי כאישה, אני מגדירה את עצמי כאישה. אבל אם היינו בעולם פלואידי, עולם שאין לו תכתיב חברתי, הייתי פשוט ספיר, את סלין. את יודעת בדיוק מה עושה לך טוב. איך את רוצה? העולם הזה הוא לונה פארק אחד שלם. יש מלא מתקנים, הכל. פשוט לגברים אסור לעלות על המתקנים של נשים, ולנשים אסור לעלות על המתקנים של גברים. ועולה פה השאלה, למה? והאם זה באמת אסור או שיש איזה דרך לפרוץ? ברור שיש דרך, ומה שאנחנו עושות זה לפרוץ. אנחנו פשוט פורצות את החוקים החברתיים שמגדירים אותנו בלי שנרצה. כן. בלי שנרצה. מדויק.
ואיך החברים? איך הבית ספר? איך ההפסקות? מזלי שאני בבית ספר מאוד מאוד מקבל, אני בכפר הירוק, שהוא בית ספר מאוד ליברלי, שכאילו כשאני, אני יצאתי מהארון בפני הבית ספר, בזה שאמרתי לאמא שלי לעשות שיחת זום עם המורים, ואז שהמורים התחילו להשתמש בשם ובלשון פניהם הכיתה, והכיתה באמת תפסה את זה תוך שנייה. אבל בשיחת זום, אני לא הייתי בה, אבל אמא שלי סיפרה לי, אז היא אמרה, כן, אז dead name, היא טרנסג'נדרית ורוצה שיקראו לה סלין עכשיו. והמחנכת שלי הייתה כזה, אוקיי. אוקיי. זה קורה כל שני וחמישי. ובאמת זה, לפחות 10% מהשכבה שלי הם טרנסג'נדרים. 50% להטבקים. איזה בית ספר נוח. איזה כיף לחיות שם. כל שנייה את רואה מישהו אחר קוויר וכאלה. מדהים. זה כאילו... מדהים, אז כאילו, גם היציאה שם, היא לא הייתה איזה ש... פומפוזית כזאת שעכשיו... לא, זה לא היה... שלום לכולם, אני סלין! תקראו לי ככה, או שתלכו! לא. זה היה פשוט... היי, אני סלין. כן, היי, שלום. כן, קוראים לי סלין עכשיו. ואת האמת שהכיתה כמובן קיבלו מאוד טוב, למזלי. איזה כיף. כן, בבית ספר ש... מקבל. מאוד מקבל, זה כאילו... second nature. מכיר. כן, הוא נותן לכל אדם להיות מישהו. כי הקטע הזה שרוב האנשים שהגיעו לבית ספר הם מחוננים, ורוב האנשים שהם מחוננים הם לבד. ואם הם לבד, אז יש להם הרבה זמן עם עצמם ולהכיר את עצמם. וואו, איזה תובנה. כן. אני בעצמי חיה את רוב הזמן שלי לבד, גם כי אני מאוד independent, אני מאוד עצמאית, אבל גם כי מה לעשות, אין לי הרבה חברים. שזה דבר קצת קשה. אני לא יודעת אם זה מהטרנסג'נדריות, אבל פשוט לא הולך לי. אני חושבת שאין לזה באמת איזושהי משוואה נכונה, אין לזה נוסחה מדויקת. ברגע שאת תראי את היופי שלך, את מי שאת מבפנים, את היופי שלך מבחוץ, אנשים ירצו להידבק לטוב שבך. אני חושבת שבגיל 16-17 ילדים עוד נרתעים מהעוצמה שלך. יש לך עוצמה אדירה, אדירה, וזה קצת מאיים. וזה קצת מאיים בקטע טוב. ואני חושבת שתגדלי ותעברי את המשוכות שיש לחיים האלה להציע לך, ואת תפגשי עוד המון אנשים מכל הקשתות שיש להציע. את תראי שאנשים פשוט ידבקו אלייך, ידבקו אלייך, כי את חזקה, את טובה, את כנה עם עצמך. כשאת כנה עם עצמך, את רוצה ליצור לעצמך סביבה כנה, ואנשים טובים יהיו לצידך, כי את טובה לעצמך. וזה, זה, זאת המטרה. זאת המטרה, שיהיו לידינו אנשים שהם מרימים אותנו, גם כשטוב וגם כשרע. ואת עושה את זה מדהים, פשוט מדהים. אני באיגוד השופטים, קיבלתי תמיכה, שזה העולם הכי שוביניסטי, העולם הכי... הכי גברי שיש. הכי גברי שיש. קיבלתי את החיבוק החם הזה, זה בלתי נתפס. זה בלתי נתפס לקבל חיבוק, כמו שאת מספרת על הבית ספר, שכולם כזה, אוקיי, עוד אחת. אצלי זה לא אוקיי, עוד אחת, זאת הראשונה. אני הראשונה. ועדיין קיבלתי חיבוק חם כזה, ואני אומרת כל יום תודה רבה על הזכות הזאת. זה מדהים בעיניי. אז דיברת על המוזיקה שלך, ו... איך את מפתחת את זה? מה, יש לך אלבומים? ברור. כן? אני הוצאתי שני אלבומים שאחד מהם קרוי ניופם, נשיות חדשה, שהוא מדבר על זה מאוד. מדהים. והשני קוראים לו From Bell's Memories, הזיכרונות של בל, שכבר דיברנו מי זאת בל בשבילי. ואני כותבת את השירים, אני מלחינה את השירים, אני מפיקה אותם. הקול שלי בתמונות זה אני. ואפשר למצוא את זה בספוטיפיי, אפל מיוזיק, יוטיוב, בכל מקום. אני מחפשת. אני ניגשת לחפש. תודה רבה. איזה כיף, איזה כיף. לדעת שאת עושה את מה שעושה אותך מאושרת, שאת הולכת אחרי הלב שלך ופשוט מקשימה את זה. זאת המטרה שלנו. ולא לשכוח, אני משמיעה את הקול שלי. מדהימה. אני נותנת לאנשים לשמוע אותי ולשמוע את מה שיש לי להגיד. את מרגישה שאת... את מרגישה שאת נותנת תקווה? בזה שאת, מי שאת, בזה שאת מספרת את הסיפור שלך? את אמרת בדיוק מה שהפסיכולוגית שלי אומרת, שיש לי עוצמות ושזה מרתיע, וזה נכון. תודה על המחמאה.
ברור. וזה קצת קשה לי לחשוב שאני נותן תקווה, כי אם באמת אני כל כך עוצמתית ויש אנשים שפשוט לא יכולים להכיל את זה, אז איך אנשים שהם בלואו של הלואו, שהם מרגישים זוועה, הם לא מרגישים טוב עם עצמם ולא עם העולם? אם לא מרגישים טוב עם עצמכם, לא מרגישים טוב עם העולם. לגמרי. בואו נשים את זה על השולחן. לגמרי. ואני לא יודעת אם מישהי כל כך עוצמתית וחזקה גם בקול שלי וגם באיך שאני מדברת ובמילים שלי, אני לא יודעת איך זה ייתן תקווה, אבל אני מאוד מקווה. זה ייתן. אני מאוד מקווה שאנשים מקשיבים לי ומנסים... ברור שהם מקשיבים. איך אפשר שלא להקשיב לנו? מה זאת אומרת? בדיוק. יושבת פה סלין, אתם תקשיבו לה. אתם מקשיבים לי. ואני חושבת שעצם העובדה שאת מדברת את עצמך, שאת מוציאה, את נותנת תקווה לא רק לבני נוער בשכבה שלך, בני נוער בבית ספר שלך, את נותנת תקווה למי שצופה בנו, שאולי הם לא יודעים איך הם יכולים לחשוף, איך הם מרגישים, מה נכון. החקר הזה שעשינו, את עשית עם עצמך, אני עשיתי עם עצמי, החקר הזה הוא קריטי. הוא קריטי לגשר בין מה שאני מרגיש או מרגישה לבין העולם. יש פער, יש פער גדול, תאומי, והפער הזה הוא החקר שלנו. ברגע שאנחנו עושים את הקשר, זה עוד לבנה על הגשר, ועוד לבנה, ועוד לבנה. וכשאנחנו כבר מוכנות, הגשר מוכן. אנחנו באות ומשתפות את מי שאנחנו, ואנחנו פשוט יוצרות את החיבור הזה בין מי שאנחנו לעולם. ואז הרבה יותר קל לקבל, להכיל, ולא כמו כמו שאמרת מקודם, לא הפלתי עליהם את הפצצה. גישרתי להם את זה, נתתי להם את זה במנות קטנות. טפטפתי, עשיתי את זה כדי שיוכלו להבין מה אני אומרת. ואת עושה את זה מדהים, פשוט מדהים. תודה. 16 שנות ניסיון. איזה מסר יש לך לתת לבני הנוער שחווים מה שאנחנו חווינו? לא להפסיק לתקשר. לא משנה כמה זה כואב להגיד, לא משנה מה להגיד. לא להפסיק. חייבים להוציא את זה החוצה, חייבים שלא לשמור משהו בפנים, כי אם הוא נשמר בפנים, הוא מתגלגל ומתגלגל, ופשוט נעשה למשהו שאי אפשר אפילו להסתכל עליו, כי אתם מרגישים, זה אני? אני דיברתי כל כך הרבה עם עצמי, שאני מגיעה לתובנות כאלה מכוערות, זאת אני? ואני פשוט צריך להוציא את זה, לא משנה מה זה. צריך להגיד לעולם, ולהגיד לאנשים הנכונים, כדי שיקשיבו לכם, וכדי שיתנו לכם את הזמן שלכם ואת המקום שלכם לדבר. את מדהימה. גם את. אני חושבת שהמסר שלי לבני ובנות הנוער זה שתהיו אתם, תהיו עצמכם. אל תנסו ללכת אחרי כולם. כל מה שכולם עושים זה לא הקול שלכם. יש לכם קול שאתם צריכים להשמיע אותו. הלב שלכם מדבר אתכם. וברגע שאתם לא תדברו את מי שאתם, אתם הופכים להיות כמו כולם. והיופי זה להיות אתה או את עצמך ולדבר את מי שאת. ואין זמן נכון להגיד עכשיו אני רוצה לצאת מהארון או מחר. לא, תעשו את החקר, תלמדו, תבינו מי אתם. תנסו לתת כל מיני טפטופים, להראות אולי מקבלים, אולי לא, להבין איזה מרחב, איזה מקום כן מאפשר לכם את זה. וברגע שאתם מוכנים, ברגע שבניתם את הגשר, צאו ותשמיעו את הקול שלכם. העולם צריך לשמוע את הקול שלכם. זה קריטי לנו כחברה. ואני חייבת להגיד שלא לכולנו יש את הסיפור התומך הזה עם האימהות התומכות. ויכול להיות שהסיפור אצלכם הוא קצת מורכב, יותר קשה, וזה בסדר. אתם לא חייבים להיות לבד. על המסך מופיע המספר, הקו החם של האגודה למען הלהט"ב בישראל. תמיד יש עם מי לדבר. סלין בל, אני כל כך מתרגשת וכל כך נרגשת להודות לך על המפגש הזה בינינו, על הסיפורים המשותפים, על מה שנתת לי הרבה עוצמה, הרבה כוח, להבין שגם אני לא לבד בסיפור הזה. יש לי קהילה, ואת חלק מהקהילה שלי, אז אני מודה לך מאוד. תודה רבה. תודה רבה. We'll be right back.